תגידי בלי. די, גבי, מה יש לך? גבי, ארצה. חבוק, זוזי, אני מורבת. גבי, מה קורה לך? תודה באמת שמישהו שם לב. לא, רק על ההשתלה של אייל מדברים, נכון? אף אחד לא מדבר על ההשתלה שלי. גבי, למה עשית השתלת שיער? יש לך שיער. זה לא עניין של אם יש לי שיער, זה עניין של איזה שיער. כל חיי רציתי תסרוקת כמו ראובן עטר. ועכשיו, שראיתי מה קרה למאכזב, החלטתי לנסות גם. ולמזלי, הרוס בקיסטן הגשימו לי את החלום. הדוקטור סיסטו אולדה משקם בעל הדוניה, ראובן עטר! על מה בדיוק חתמת פה? זה באוזבקית. נו, מה הבעיה? אתה יודע אוזבקית? שקדי, אולי אני חצי אוזבקי? תביא לראות. חוסקיסים בגלל הסיסי מוקורותי, הפיצינגי בישי חמישי בישישי. מה זה? מה כתוב? מטעמי חיסכון, שיער ההשתלה מכיל ברובו דוב. תגידי, הדרוסה, מה לא קראת האותיות הקטנות? רגע, הבנתי למה היא רוצה לנגוס בך. למה? השתילו לשיער של דוב, ודובים אוכלים לוטרות. אני מכיר וטרינר שיסכים להרדים אותה. רגע, זה לא רעיון כזה רע. ברור, תתקשרי עכשיו לפיני וטרינר בזול. מה? לא. אני מתכוונת שדובים ישנים בחורף. שקדי, עם כל הכבוד, אני לא אחכה עד החורף. גבי, ארצה, בואי, בואי למקרר, יש שם לוטרה. שקדי, את שפיץ. טוב, אני רץ לעבודה. אבא, אתה נורמלי? איך אתה רוצה ככה? נכון, הפעה של לילי. ביי. גבי, די! אבא מטפלת, עונת הסיוב לצפייה חינם ב-YesVOD Kids, ספריית טיניק.